לא כל אחד נועד להיות הגוט. רוצים לדעת איך להיות גוט אמיתי? גוט אמיתי לא מחכה לטרמפ. הטרמפ מחכה לו. שקט! גוט אמיתי לא מפחד מהאזעקות. האזעקות מפחדות ממנו. שקט! סליחה. גוט אמיתי לא עוזר לזקנה לחצות הכביש. הוא עוזר לכביש לחצות זקנה. סלח לי בחור. גוט אמיתי לא מתפלל לאלוקים. אלוקים מתפלל אליו. אדוני? הכל טוב, עליי. תודה. גוט אמיתי לא צוחק מסרטונים. הסרטונים צוחקים ממנו. די. גוט אמיתי לא בוכה על חלב שנשפך. הוא שופך על חלב שבוכה. גוט אמיתי לא משלם בקיוסק. הקיוסק משלם לו.